בא לו חבר. כתבה ריקי זקן. בא לו חבר, ותמיד הוא עוזר להדליק את הנר. בא לו חבר, ושומר. רוח מנשבת חזק מדי פעם, ופחד מגיע מאי שם. בא חבר, אתה בא, על הרוח דואר, מביא צחוק מעולם אחר. כאשר חשבתי לתומי, כמה השקט פתאומי, השקט תאומי. שקט חזק מדי פעם, צף בין גלי הים. בין גלים סוערים, בחבר, שר שיר, את ערוץ השקט, מעביר.